חשוב, מה עיקר? תיאטרון עם תפקיד נהדר, או הבית עם בת שעוד לא נרדמה. מה חשוב, מה קודם למה? מה קודם, מה חשוב, מה עיקר? ספר טוב המונח על הקר, או מסך העולה על אורות הבמה. מה חשוב, מה קודם למה? כל אחד כבר שאל את עצמו בוודאי, מה אני, מי אני, איך אני ומתי. כל אחד כבר לקח לו שעה קלה למצוא תשובה לאותה שאלה. כל אחד כבר שאל את עצמו בוודאי, מה אני, מי אני, איך אני ומתי. כל אחד כבר לקח לו שעה קלה למצוא תשובה לאותה שאלה. מה קודם, מה חשוב, מה עיקר? הקהל המוחק כף ושר, או ביקורת רעה שאת זה משלימה. מה חשוב, מה קודם למה? מה קודם, מה חשוב, מה עיקר? לאהוב על במה גבר זר, ובבית הבעל ממתין בחמה. מה חשוב, מה קודם למה? כל אחד כבר שאל את עצמו בוודאי, מה אני, מי אני, איך אני ומתי. והערב איתכם לשעה קלה נמצא תשובה לאותה שאלה. כל אחד כבר שאל את עצמו בוודאי, מה אני, מי אני, איך אני ומתי. והערב איתכם לשעה קלה נמצא תשובה לאותה שאלה. הפתיחה בלה מינור מאת המלחין והמשורר בן זמננו דוד קריבושי, ועמוס אטינגר את העיבוד הכין לסלורות. כשכל האימהות צעקו על הילדים שלהם שילכו לישון, הייתה אימא שלי, חנה להנדלר, שחקנית הבימה, צועקת על הפרטנר שלה באיזושהי הצגה. וזה מביא אותי לאורחת הראשונה שלי הערב, שגם היא כמוני בת לשחקנית הבימה, חנה רובינה. אילנה רובינה, בבקשה. את יודעת, אילנה, ערב טוב. ערב טוב. את יודעת, אילנה, אני נזכרת עכשיו מתי ראיתי את אמא שלי בפעם הראשונה על הבמה, בהבימה. זו הייתה סצנה שבה היא שברה כוסות, ואני שהייתי בת 3, כל כך נבהלתי שירביצו לה שאני התחלתי לבכות. אז כמובן הוציאו אותי מהאולם, ואז אני החלטתי שאני עוד אחזור. אצלי זה היה קצת אחרת. אני פעם ראשונה, זה היה בגיל המבוגר של 2.5. לקחו אותי להבימה, לאיזה הצגה, להצגה של ילדים, היהודי הנצחי. אני נכנסת לאולם, מה אני רואה על הבמה? אמא שלי עומדת וצועקת, הילד איננו, אני אומרת, אמא, אני פה! אילנה, אני באמת מאוד מאוד שמחה שנפגשנו הערב, ושאת פה, ושהאימהות שלנו פה. ומכאן ישר לפזמון המשותף שלנו, בנות הבימה, של דן אלמגור ומשה וילנסקי, בעיבודו של מרטין מוסקוביץ'. בשעה שבכל הבתים כבר הנעימה כל אימא שיר ארס, בשעה שבכל הבתים כבר אמרו לילה טוב אחרון, אמא הייתה אז יוצאת כדרכה כל ערב לשחק בתיאטרון. בשעה שבכל הבתים כבר שכבו הילדים בפיג'מה, והאם עייפה מעמל בפינת הספה נרדמה, אמא הייתה אז עיבור על פניה ויוצאת אל הבמה. ואנחנו ידענו שככה זה, שהדודה אותנו הרדימה. ככה זה, כן ככה זה, כשאימא בהבימה. בשעה שכל אם עברייה
דחפה עגלה עם תינוקת, אמא שוב שיננה מונולוג של מדיה הפוק הקטן. שם על גרשי הבמה חזרות כל בוקר, אז ישבנו שם איתה וראינו אותה בצחוקה, וראינו את כל דמעותיה, וראינו מבין הקלעים איך הקפיצה את כל הקהל. גם כשחשבו היא שוחטת את שני בניה, אנו לא נבהלנו כלל, כי אנחנו ידענו זה רק לצחוק, רק משחק, כי הכרנו את אמא. ככה זה, כן ככה זה, כשאמא היום שבכל הבתים מנעימות חברותינו שיר ארס, והיום כשבכל הבתים שוב אומרים לילה טוב אחרון, אנו נושקות לבנות ויוצאות לדרך אל התיאטרון. שוב נשב בחדר האיפור הזוכר את ימי ילדותינו, וכמו אמא נצא לבמה לדרכים, לקרשים, לאורות, אילו יכלו רק בנותינו לשיר עלינו, כך היו ודאי שרות. כן גם אנו נופיע על הבמה, אם נרצה לא נשאר עוד את אמא. ככה זה, כן ככה זה, שסבתא ואמא והבימה. היא להתבגרות. זהו הגיל שבו ההורים מתחילים לדאוג מה יהיה. הגיל שבו כותבים מכתב לעיתון בנוסח, אני כבר בת 14 אבל עדיין 3 נקודות. הגיל שבו הפסיכיאטרים מתחילים להרוויח את לחמם. וזהו גם הגיל שעליו הסתכלו בעיניים בוחנות וכתבו, עדה בן נחום ויוחנן זרי איבד מרטין מוסקוביץ' המתבגרת. התבגרתי, כמה מוזר שלמתבגרת לא הכל מותר. למתבגרת יש כללי מוסר והכל יהיה אסור מחר. יש לי בחדר אוסף בובות, אם אליי יגיע נסיך החלומות כדי לשחק בנומי נומינה, אז אומר לו שמה בחור ארנבת, יש לי דובון, יש לי גם מחברת, יש לי עיפרון. אם תבקשני נשחק יחדיו, אבל קודם בוא נלך לרב. יחד גדלנו רק לא מזמן, כל היום רדפנו זה את זו בגן. אז על תופסת לא היה איסור, כי לתפוס היה מותר. מדחומים, אך התבגרנו, אין כבר מה לבדוק, כי הכל עכשיו אסור, בחור. אז כשירדנו יחד לרחוב, לפעמים שיחקנו גם בסוס ארוך. מה התחממת? לך מכאן בחור, לא אני הסוס שלך. באותו חלום כמתבגרת לא אתן לך, רק אומר לך אסור בחור. איך התבגרת?
יש איך שהתאפקתי מלשחק באש עוד לא שכחתי איך היה אסור לשחק אז בגבור משחק אסור למתבגר את זה אסור איכשהו חשבתי שיצאנו כבר מיחסים בינו לבינה, אבל ככה זה, עם אהבה זה בדיוק כמו עם סיגריות. פעם אחת מתחילים עם זה, אז כבר קשה להפסיק. אז אני רוצה להזמין לכאן את דני וציון, המוכרים כצמד דרום. אז לדני ולציון יש שיר על ילדות טובות, אל תצאו אל הרחובות. שכתבו יונתן גפן וקובי אשרת, איבד לסלורות. ילדות טובות, אל תצאו אל הרחובות, הם מחכים בכל פינה עם מחמאות. יש להם ידיים מצלמות ועיניים מתכתבות, אל תצאו אל הרחובות, ילדות טובות. הקשיבו לגשמים בין חדשות לחדשות, הבדידות מדייקת לכל הפגישות. היכנסי אל האמבטיה, שוחחי עם הברזיל, תלמי לבדך את הסרטים הנועזים. ילדות טובות, הם מחכים בכל פינה עם מחמאות. יש להם ידיים מצלמות ועיניים מתכתבות, אל תצאו אל הרחובות, ילדות טובות. נסי להסתדר בלי חברים ונשיקות, המראה תתפעל אבל לא תדבר, המציא לך לבד את המילים והשתיקות, את כל השירים את כבר יודעת לחבר. ילדות טובות ולרחובות, הם מחכים בכל פינה עם מחמאות. יש להם ידיים מצלמות ועיניים מתכתבות, אל תצאו אל הרחובות, ילדות טובות. עדו על לבזבז את החיוך להמונים, למה לתת להם לחשוב שאת אולי, את הלא יודעת, רק אנחנו מתאימים. אל תצאו אל הרחובות, ואם תצאי אז רק אליי. ילדות טובות, אל תצאו אל הרחובות, הם מחכים בכל פינה עם מחמאות. יש להם ידיים מצלמות ועיניים מתכתבות, אל תצאו אל הרחובות, ילדות טובות. אל תצאו אל הרחובות, ילדות טובות. אל תצאו אל הרחובות, ילדות טובות. אנחנו ממשיכים בתסקית חינוכי מאת המחנך אמנון ז'קוב עם איתורים מוזיקליים מחנכים של הסלורות. ובכן, מי מפחד מוולף? טרגדיה חינוכית בהשתתפות מישה אשורוב בתפקיד וולף ואנוכי בתפקיד הטרגדיה. מי מפחד מוולף? תסקית לבני הגנים והגינות. ערב טוב ילדים. ערב טוב ילדים וילדות, בעיקר ילדות. הלילה נספר לכם סיפור. אגדה. אגדה מפחידה. זוועה. לא סתם.
סתם על ומפירים? נמאס. משהו חדש. שייתן לכם חומר לחלומות. שלא תישארו פתאום בלי רעיונות. באמצע סיוטי הלילה המתוקים שלכם. ילדים מסכנים. הערב נספר לכם על... כיפה אדומה. והזאב. בוקר אביבי. בוקר אביבי אחד, כשהשמש זרחה, השיטה פרחה, וההורמונים זרמו. לא יכלה כיפה אדומה לשבת יותר בביתה, ומסרה לאמא את האינפורמציה. אמא, אני יוצאת! כפי שהבנתם מעוצמת האינפורמציה, כיפה אדומה גדלה מאוד מאוד מאז הסיפור המקורי. עברה למזרח התיכון מטעמים ציוניים, והתפתחה לנערת חמד. היא זרקה את הכיפה האדומה האינפנטילית וחובשת פאה אדומה מקסימה. ורק שוב להזכיר לכם, היא פנתה לאמא ברכות ואמרה בעדנה, אמא, אני יוצאת! נבהלה אמא והתחננה, כיפה לי, באמצע היום ברחובות הראשיים, גלידה פה, מסטיק שם, יסחבו אותך לים ויטרפו אותך, אוי. אבל כיפה להכיחה וענתה, את לא תגידי לי מה לעשות את. חושבת שולידה אותי אז היא כבר אלוהים. את בסך הכל לאמא, סתם חתיכת אמא, אפילו לא שכנה. אני לא תלויה בך, אני עצמאית, תני לי כסף לבזבוז. שמחה אמא של כיפה לכי ילדתה איננה אילמת ואו מגמגמת. וכי ראותיה במצב תקין, וכי הגיעה לעצמאות פיננסית, נתנה לה מענק ענק. נטלה כיפלה את המענק ויצאה לחיים באופן זמני. הולכת לכיפלה בג'ונגל העירוני, וסביבה חיות טרף וסתם בהמות, אבל היא... שום דבר, לא מפחדת. רואה אריה זקן נוהם, אני מלך החיות. אבל כיפלה צובדת לו בכפתור, לא מפחדת משום דבר. רואה נמר צעיר שואג, אני סגן מלך החיות, ואהיה מלך החיות כשהמלך ימות ואו יודח. וכיפלה צובדת לו חבר גורה, לא מפחדת משום חיות. על הנחשים דורכת, על הפשפשים מועכת, עוטפת גלידה פה, סיגריה שם, ופתאום מי מופיע מנבחי כסית? מאחורי חצקל. אתה תגיד. הזאב. חלק חלק הוא חולף בין הקליינטים. זאב שחור. זאב אלגנטי. קצת קשיש. אבל מנוסה. פחד. פחד אלוהים. כבר מזמן לא אוכל הזאב ילדות קטנות. ואין לשכוח שמספטות בלבד אי אפשר להיות ממש שבע. שלא לדבר שמבחינה גסטרונומית זה. הקיצור, ספטות זה לא זה. ניגש הזאב לכיפלה ושואל בנימוס אירופאי, אקסקיוזה מואה מדם, לא אינה מזלי להשתייך לג'ונגל המקומי. שמה תדעי היכן שורץ בכאן רחוב דני גוזף, או נדיזי גוזף, או משהו דומה. מחייכת כיפלה ועונה בדיאלקט המקומי, יא טום טום, אתה אהבל, זה דיזנגוף זה. אוללה, התלהב לכאורה הזאב, אבל בפנים זומם, כל הזמן זומם. תמיד חלמתי ראות דיזנגוף, שמוע דיזנגוף, הריח דיזנגוף. אין בעיה, ענתה כיפלה, עם עיניים, אוזניים ואף כמו שלך, רק תחליף את העברית שלך לפני שיתרפו אותך. אנשים ריני כדי שלא יטרפוני, מתחנן הממזר, וכיפה לעונה, בסדר, אבל קודם תקנה לי מסטיק. רץ הזאב וקודם מסטיק, לא ולא. כיפה לעושה בלונים ומפוצצת, ואצלו מסתבך המסטיק בין השיניים ומוציא סתימות. אבל הוא זומם. עוברים השניים ליד בוטיק וכיפה לנהנחת, איזה שמלה. והזאב מגחך, טוק טוק טוק,
רץ וקונה לה. והתמימה לוקחת ולא מרגישה כיצד המלטעות נסגרות סביבה. עוברים ליד חנות ארנקים וכיפלה נהנחה. איזה ארנק! והזאב טוק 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 רץ וקונה לה אומללה לעבודה. הם מתקווים לפרישמן והמפלצת מתכננת כיצד למושכה לים ולפתע. למה שלא נלך לשפת הים? רץ הזאב עם תרפו לחוף ומגיע ממש לסיום השקיעה. זהו, נוהם לעצמו הפתאי, התפאורה בדיוק, דיבור פה, מזמור שם, והילדה עבודה. חושבני לנקוט בתכסיס מספר 17. ואז הוא אומר בקול עמוק, עוד לא קול מיני, אבל חושני, יפה. מי? השקיעה. אה? נוף לא הולך, מערער הזאב. נעבור לספרות. את זוכרת את הזאב והים? ים זה לא בשביל זקנים. הייתה לי פעם סבתא 30 מינימום. הייתה בא לעשות פלאץ' פלאץ' בים. התבאתי אותה. ספרות לא הולכת, חושב האנס. אולי אופרה. מכירה את אריית הפיתוי מדון ג'ובאני? לא צ'ידרם למנו לא צ'ידר... תגיד יא טומטום, באת הנה לשיר מוזיקות של גל א' או... ולפני שהספיק הזאב להגיד וולפגנג עמדאוס מוצרט, הוכרע ארצה וכבודו חולל. לשב התחנן הזאב. Be gentle to me. לשב התייפח. אני לא יכול סתם ככה בלי יחס נפשי. לשב ייבב. תגידי שאת גם אוהבת אותי. קיפלה פשוט לא שמה אליו לב. היא ניצלה אותו מבחינה פיזית והתעלמה לחלוטין מצרכיו הרוחניים. אל תלכי, אל תלכי, תישארי עוד קצת איתי לשוחח. הוא התחנן ותפס בשולי סמלתה, אבל קיפלה רחסה ריחוסים אחרונים והיא הצהירה. מוכרחה לזוז, אמא תדאג. שישי הם טרפו את חושה רק שמעו את שמו לא עמדו בפני כסמו ונפלו למשכן הוא אהב אותה ממלי לנוע בבדו הטוב והידוע במפס בצל עצי תפוע בגנים ובחושות הם היו מלחשות קזנובה, מה יש לך? קזנובה, הלא תדע אף פעם סובה אך, מה יש לך? קזנובה הם רצו אותו בבואו ובלכתו שמו הלך לבנה עוני וצמות, שחרחרות ואדומות את כולן הוא אהב לא היה לו בוקר ולא ערב מבתי מלון על אם הדרך הן היו קוראות סביבו על ברך נשמעות לא כי מזמן שם בכיס את דון ג'ואן מה יש בך קזנובה מה יש לך קזנובה לא תדע אף פעם סובה אך מה יש לך קזנובה הגברים תמיד דחקו בו נו תגיד מה הסוד הגדול הוא הסמיק כולו נולדים עם זה או לא אלוהים כל יכול מדענים את רוב העם הסירו כזאת עוד לא הכירו הרופנים תמיד אותו הזהירו התאבק קצת נערי אל תגזים זה לא בריא מה
קסנובה, מה יש לך קסנובה, אתה לא תדע אף פעם סובה, אך מה יש לך קסנובה. השנים חלפו, בני גילו כבר התעייפו, אך כוחו עוד במותנם. אוי אשמי זקן, זה ממש לא ייתכן, תחזור למותם. זיגוגים דולקים לו בעיניים, ונשים רוצות אותו עדיין, אף על פי שכבר כמעט שנתיים, קזנובה הגדול רוצה אך לא יכול. מה יש בך קסנובה, מה יש לך קסנובה, אתה לא תדע אף פעם סובה, אך מה יש לך קסנובה. מה יש לך קסנובה, מה יש לך קסנובה, אתה לא תדע פעם סובה, אך מה יש לך קזנובה. עכשיו פזמון מתוך המחזמר פעמונים מצלצלים שתרגם עזריה רפופורט ואיבד מרטין מוסקוביץ', הוא נקרא יחסים מושלמים. כן, גם הוא מספר על יחסים בינו לבינה. שוב אהבה, כמו שאמרתי, אהבה זה כמו סיגריות, היא מתנדפת מהר כמו אשן וקל להיחבות בה. לפעמים אנחנו מתאהבים בקול, סתם קולו של מישהו מבלי שנראה אותו. מרכזנית בדואר למשל, שיום אחד שומעת איזשהו קול ואומרת, זהו זה, אביר חלומותיי, האביר שהגיע לא על הסוס הלבן אלא על הצבי הצולע של הדואר, והיא מתאהבת בו. מצחיק, מה זה שיגעון, זה לא הגיוני, זה נכון, אך מה אפשר לעשות. כה אוהב כל על קו, קו 30, 40, 6, 5, יחסים מושלמים אכן, אני והוא לא מכירים, אך אוהב את קולו של 30, 40, 6, 5, יחסים מושלמים אכן, אני והוא רק מדברים ודי. ובכל זאת איך אני אדע שמן וגוץ, אם גדל בעיר או בקיבוץ, אם זקן לו אולי בלורית או קרחת על ראשו תבריק, אם שובב הוא מבדר או פרופסור עם פרצוף קודר, אם פועל או מיליונר או סתם שוטר. כה אוהב כל על קו, קו 30, 40, 6, 5, יחסים מושלמים אכן, אנחנו שנינו בני חורים, הכל תודות למסתורים, כי אותו לא אפגוש והוא לא יפגוש בי, לא, הוא לא יפגוש בי. הוא יכול להיות ממש אטלט, או אדם חשוב, אולי שופט, איש חרוץ או סתם ברבר, לא אכפת לי אם ספר, אם נחמד הוא ואם לאו אותו אוהב. כאן מודיעין 3. כן, 30, 40, 6, 5. כן, כן, העיר אותך בשעה 6:30 בבוקר, כבקשתך. כן, מספרך 30, 40, 6, 5.
לילה טוב. כל שובב על הקו, קו 30-40-65, יחסים מושלמים אכן, אני והוא לא מכירים, הוא חושב אותי לבת 60, כי אותו לא אפגוש והוא לא יפגוש בי. מדברים עכשיו הרבה על השוויון בין הגבר לאישה, אבל רק מדברים. אנחנו עדיין מאוד מאוד רחוקים מזה. אני חושבת שיהיה ממש שוויון באותו רגע שהגבר ייכנס להיריון. על המתכון הזה נשמע מן האורחת הבאה שלי, רבקה מיכאלי. רבקה, ערב טוב. טוב, אז רבקה, קודם כל, על מה השיר הזה? הוא נקרא איך להכניס את הבעל להיריון, וכתבו אותו דוד אבידן ושמעון כהן. זה שיר הומוריסטי או שזה על באמת? זה על בסיס רציני. זה לא באמת, נערך עכשיו מחקר באחד המרתפים של מכון ויצמן בעניין הזה. עורכת אותו חוקרת, כמובן. כן, זה מאוד מאוד מעניין. יש כבר איזה תוצאות? בימים אלה ממש היה צריך לערוך את הסיכום הסופי של הדבר הזה, אבל זה יתעכב לכמה חודשים. למה? מה קרה? החוקרת בהיריון. טוב, אז רבקה, בבקשה. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבעל להיריון? רעיון גאוני ששווה מיליון, מוכנה לקנות כל שיטה, להכניס את השיטה ישר למיטה, עם אורות השימוש בכל החידושים, עם ביטוח מלא לתשעה חודשים. וזהו, נמאס כבר להיות נשים. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבעל להיריון? אוקיי, נתחיל עניין משני, שהוא ייזהר ולא אני, שהוא יחיה לו בפחד קבוע אם לקח 7 גלולות השבוע, או בטעות דווקא 6 או 5. אני לא חוששת, הוא חושש. ביום אחד המצב ברור, הבעל נכנס לתקופת העיבור, העניין ההוא מסרב להופיע, תור ההקאות מתחיל להגיע, הבעל מוחה, מנסה להרער, אבל בסוף הוא נשבר, הוא מתחיל להרהר. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבעל להיריון? לאט לאט הוא נכנס לשגרה, מתחיל לאבד את הגזרה, רוטן מנדד, מקנה מפתח, רגשי נחיתות משונים ותופח, ואת צעירה אכזרית ודקה חוגגת פתאום הנקמה מתוקה. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הדבר הזה להיריון? הוא מתחיל לזלול ממתקים וגלידה, ממלמל לעצמו ילד ילדה, רוצה כל הזמן להיות ביחד, הולך לקורס של לידה ללא פחד, ולילה אחד ללא אזהרות הוא מתחיל להשמיע צווחות מוכרות. טוב, אז למי מכן יש לי איך להכניס את הבעל להיריון?
עכשיו את אורזת חיתולים ולוקחת אותו לבית החולים במשך שעות בפרוזור את צועדת בחדווה משונה של יום הולדת הגיע הזמן לסגור את התיק הבעל ילד הוא מתחיל להיניק טוב אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבעל להיריון? אגב, רבקלה שכחה להזכיר שהעיבור, סליחה, שהעיבוד נכתב על ידי מרטין מוסקוביץ'. דיברנו קודם על ילדי הבימה ועל ילדים שמבלים הרבה זמן בתיאטרון, והייתי רוצה להזמין לכאן ילד כזה, הוא מבלה הרבה זמן בתיאטרון. למעשה הייתה לו הצגה ערב בטבריה, והוא אמר שאם יגיע לכאן בחצות, אז סימן שאפשר להגיע מטבריה לתל אביב בשעה ורבע. נראה אם הילד הזה הגיע באמת. ילד, אתה פה? אני מזמינה לך... אני מזמינה לך ילד מפותח בן 25, את גדי יגיל. לאן זה מקוון? זה רואה נשאר. ילד, אבל עם המיקרופון הזה. מתחילים. כאן כל ישראל הנוער ואני תקווה כי הנוער שומע אותנו. כאן חגית בן דוד בשידור ישיר מן התיאטרון והצגה נאנסתי בתרנטלה. זה שם ההצגה מוגבלת לילדים מגיל 16. לפני לצערי ילד מוגבל בן 5. בן כמה אתה ילד? בן 6. ואיך קוראים לך? ששת. מה דעתך על ההצגה? זו הצגה איומה, פרוורטית, עשויה רע, משעממת עד מוות, למרות הביקורות המצוינות שקיבלה. השחקנים משחקים כמו קרשים, התפאורה למזלה נמצאת רוב הזמן בחושך, ואילו הבמאי לא קרא את המחזה. הבנתי. בהצגה נאנסתי בתרנטלה, נאנס הקהל, הלא עוול בכספו. ששת, מה עושים ההורים שלך? מרביצים אחד לשני. לפנינו מאזינים מקרה סוציאלי. אין פלא שבגיל 6 הוא נקלע להצגות כאלה. אני מבינה שאתה מהפרברים. לא, אבל אני מאוד אוהב את השירים שלהם. ואמור לי, הוריך בוודאי גם רבים זה עם זה וצועקים אחד על השני ו... בטח, בטח! אבא שלי צועק על אמי, הופי לגש! הן לא תאותי כי אומר דברי בלע אלה, אולם נוכח תזנונייך. סליחה. לא אוכל עוד להכריש, די לי, די לי, די לי, די לי. באמת די. יש לך אבא לירי מאוד. בטח שניים כאלה בלירה. איך בכל זאת קוראים לך ששת? יוידה צ'מבליסט. צ'מבליסט. אז אתה הרי בנם של כוכבי ההצגה, אביך פסח ואמך מטילדה מככבים ונאנסתי בתרנטלה. זו הסיבה שההצגה משעממת למרות הטקסט הבלתי מעניין. עכשיו זה ברור שהתכוונת שאבא ואמא מכים אחד את השני בהצגה. לא, לא, גם בבית. גם בבית? בטח, the show must go on. יהו ידע, אני מבינה שאתה רוצה להיות שחקן כמו הוריך. בטח, אבל על רמה יותר גבוהה. למה אתה רוצה להיות שחקן? כי בתורת שחקן אתה אף פעם לא צריך לחשוב מה להגיד, יש אנשים שכותבים לך את זה. מה אתה עושה היום כדי להיות שחקן מחר? אני מחליף מחרתיים את השם שלי. מיועדת שם בליסט לקלאר גבל. וחוץ מזה, אז אני עובד היום על רפרטואר שירי מיוחד, בייחוד שירי כן ולא. הרי כל החיים מבוססים על כן ולא, לא? האהבה, השנאה, הכל זה כן או לא. את מבינה? לא. עובדה, פאקט. כן. אז תן לי בבקשה בשביל המאזינים דוגמה לשיר שיש בו כן ולא. With pleasure, מה הבעיות? בבקשה. כן לציפור.
בין העצים ובכן לה שלוש ביצים, ובכל ביצה הספן תאיר ישן, לא אפרוח אפרוח תאיר. כן, זה שיר כן מאוד, הוא אפילו מוכר לי מעט. זה של חם נחמן בליק, זה שאמר אם תרצו כן לציפור אין זו אגדה בין העצים. כן. לא, לא. הוא עוד כותב? לא. כן, זה מעניין שבן אדם שלא כותב, כותב שירים על כן. כן, זה הלא כל המופלא שבלו. לא, אני לא מבינה. אני כן. יש לך עוד תוכניות לגבי העתיד? כרגע אני חושב על הוצאת תקליט שירים. לא. לא, לא, באמת. תקליט קטן או גדול? לעולם, גבירתי, אל תשכחי מה שאמר שטניסלבסקי. אני אף פעם לא שוכחת. מה, מה? אני לא זוכרת. שטניסלבסקי אמר, אין תקליטים גדולים ותקליטים קטנים. יש לונג פליי ויש 45. כן, את זה אני יודעת מהעבודה שלי ברדיו. אז מה אתה עושה כאן היום בתיאטרון, יוידע? תראה, ההורים שלי כל היום בתיאטרון. תרשימי, בבקשה. יש אנשים שהולכים לתיאטרון כדי ליהנות, ויש כאלה שהולכים לראות את האימא שלהם. אתה נראה ילד עצוב, יוידע. מדוע? מדוע, מדוע? שלוש, תרי, 10 שנים בגן אני נאבק עם סטטיסטים שיתנו לי תפקיד. אני קלר גבל, משחק נר דלת. שומר היי, פרפר וו, קומקום זין, מה? אולי באמת צריך לפרק את הקולקטיב. צריך לפרק את הגננת. שמעת מה שאמר פעם ג'ורג' ברנרד שואו? לא, לא קראתי את העיתון היום. ג'ורג' ברנרד שואו אמר, The show Connery must go on. השלושה בנים דיברה תורה, חכם, רשע ותם. תם מה הוא אומר? אני מצטערת, זמננו תם. איך זה ככה שתם, תם, תם באמצע אינטרבנטיוננו? מצטערת, אבל כאן חגית בן דוד ואנו מעבירים אתכם לירושלים. שמעתם? להסתדר בשלשות, לקחת ממיות, לקחת הפתלך, מעבירים אתכם לירושלים. קוסם, קוסם עוד לא עשית. לא? אולי אתה תעשה. משהו. משהו. לזוג שחקנים נולדה בת. נולדה בת, ובאים שחקנים לברך. אז בואו ניקח כמה שחקנים, איך שהם נכנסים והם מברכים את ההורים או את הנמצאים. והראשון, גדעון זינגר. לכבוד ולעונג לי לברך אתכם לרגל הולדת הצאצא והכנסתו בבריתו של אברהם אבין. זה אומנם כואב אבל בלתי נמנע. ינקלה נכנס באמצע. איזה צאצא גדעון, איזה צאצא גדעון, זה ילדה, אל תגידו. זה ילדה, סליחה. לכבוד ולעונג רב לנו לברך אתכם לרגל הולדת הצאצנני והכנסתה בבריתה של שרה אימן. בצד שמאל שמעון בר נכנס. שלום, ערב טוב. לכבוד המאורע אני הבאתי שיר. בארץ לא יודעים לכתוב שירים, אז תרגמתי אותו בעצמי. אין לו מוסיקה, אבל יש לו מוסר השכל. למרגלות האשוח יצאה לה לאשוח נערה צעירה ויפה, ואז בא שם אולם שפגשה עוד בחולם ונשק לה ישר על מצחה, והחברים בחשיכה אמרו בסדר היא שלך. המשך השיר ברור, וכדאי לנערות כבר מגיל צעיר להסיק מסקנות. דרך אגב, מזל טוב. הבא אחריו. יוסי. יופי, איפה? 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 יופי, זה הרך הנולד. יופי, יפה, יפה. נולדה גדולה. יופי, עם שפן. מי זה? האמא? סליחה, איפה הדלת?
שחקן תיאטרון הקאמרי, ניסן יתיר. ברכת התיאטרון על הראשכם. ברצוני לברך בראשית דברי את ההורים הקרועים והקרועות לרגלי מורה המרגש המרתיק והמרתיק. שמוליק סגן. היום אי אפשר לדעת. יש הפתעות. עד הרגע האחרון לא יודעים אם זה ילד וילדה. כל החיים מלאים הפתעות. סיפור ששמעתי מפי ארווינקה בשבוע האחרון מלא כולו הפתעות. במטוס שנוסע למיימי נכנס אחד עם רבולבר וצועק סע למיימי. הוא אומר, אל תענה לי סע למיימי, אבל אני, אל תענה לי מותק, אני תוקע לך כדור בראש, סע למיימי. הוא אומר, טוב, למה לא? ממרי נוסע, מוגיע למיימי, ניגש, הוא מכניס את האקדח במיימי והולך, רץ אחריו הטייס, אומר לו, מותק, למה כל הפלברות? הלו אני נוסע למיימי. אומר מותק, שלוש פעמים אני רוצה לנסוע למיימי, לוקחים אותי לקובה, עכשיו אני אסע למיימי. אחרון אחרון חביב, מגיע קצת מסטול, יעקב בודו. סליחה, כמה ילדות נולדו? אחת, חבל, אם היו נולדות שתיים היה לי בשבילכם קטע חדש. שתיים! שהייתם איתי שעה קלה ולילה באמת טוב.